רציתי לשאול שאלה, וזה לא כאן, אישה. בוקר טוב, נחמה. בוקר טוב, רציתי לשאול אותך, וגם את אריאלה בנושא הזה. ואני כל הזמן מהר לי על הנהיגה שלי ועל האורגזמות. כל פעם שאנחנו נוסעים בנגב, הוא לא ממש נותן לי לנהוג. והשבוע היה משהו טכני, היינו במסיבה, והוא שתה. הוא היה תקי שלו בעצמו, וזה גרם אצלנו לריב, זה מאוד מאוד גדול. זה מובן מהר, זה מתבטא למצוא דברים אחרים, אני לא דירה, זה קשה לי להתגלח בבוקר, לדבר עליו בנושא הזה, והשערות ברגליים. תודה, תראי, אבל לא ראשון, ואני מאוד עדיין, אריאל להתייחס כל זה, ואני אחזור אחריו. אז קודם כל אני מתארת לעצמי שנעמה מרגישה מאוד לא נוח כשבעלה מעיר לה להראות בנהיגה, ובטח זה לא תורם לביטחון שלה. אני מניחה שכאן את כל הטעויות אפשרויות, כי היא בטח לא... אני חושבת שקודם כל בעלה עושה צעד שהוא לא נכון, ולגבי שמירות החיים שלהם ששותים לא נוהגים. ואני מניחה שבעלה מרגיש את הכוח שהוא יודע. הוא קובע מי נוהג, ואולי לא רק בנהיגה, אלא נהיגה אני הרבה פעמים רואה כנהיגה של החיים, כבעלה של החיים. אז בעצם כנראה אצל נעמה ובעלה יש בחיים שלהם איזושהי הסכמה שבשתיקה אפילו, שהוא קובע שזה נעמה אולי לא מרוצה מהעניין, ואולי מתלוננת, ואולי קצת לא נעים לה, אבל היא לא באה ואומרה, אני איתך, ככה לא נוסעת בצורה כזאת. תראי, אולי בכל זאת חשוב להגיד, אם אנחנו עושים איזושהי ספקולציה, אם אנחנו מסתכלים על היבט האחר באופן סימבולי, קודם כל, מה אני אומר? זה נכון. נעמה הייתה אמורה לעשות את היום הכי גדול שבא לא להיכנס, לשווה את המחיר, למרות שיש הסקת. אבל את יודעת, כשבעלי חטאים לא נוהגים, חשוב שאותו דבר, שמלינים עליו לבדוק, יראה שהם מתבדרים. אולי נעמה באמת לא נוהגת כמו שנכון שינהגו. לא כל אישה נוהגת לא נכון. רוב האנשים. אבל צריך לבדוק אם מתלוננים על משהו עלינו. שנבדוק את עצמנו זה הכי בלה בלה בלה. בתוך המנהגים האלה, מי שולט יותר, מי נראה יותר, נשים או גברים? קודם כל זה קורה אצל נשים ואצל גברים כאחד. זאת אומרת, אני קודם כל, כי הרבה פעמים אני לא מצליח גם אנשים תקפניות. נכון, זה נכון. זה קורה אצל שני המינים. מה אנחנו יכולים לראות? גם בקליניקה, שגברים יש להם נטייה יותר להיות זקוקים לשליטה. ונשתמש בכוח על מנת להשיג את הזיון. גם הכי קל שבמשך התורות עברו ברטיבות השונות, הוא הזה שקובע, זה שמפרנס והאישה... אז באמת נוגע בשורשים, המאבק והצורך לשידה בשורשים של השיער. ואני חושב שהיום, אני לא רוצה לי יותר. יש לו שיעור לא של להגיד, גם נשים וגם גברים, הרבה מאבקים בששיחי, רגליים, ידיים. וגם בבית, זה מגיע מהחברה. זה נמצא בתוך הבית, כי בבית זה גם תלוי לאיזה מודל נמצא שם המתנסות של החיים, של הבן אדם הילדה, זאת אומרת, ברגע שאדם מרגיש בהתנסות שלו, בילדות, שהוא מרגיש איזו חוויה שעולמו משן פול בזור. תעשה מול בזור? פול בזור. אלה חזרי, לבדל את זה. שכם, תן לי קלוזות, שכם ככה. 24 שעות בשנה, פלוס, כן, טיפה אלכוהול, ואז נוסטו לכם. המבינים, זה הקומביין, אנחנו חותכים בכסף על אלכוהול. אז תן את האידיאולוגיה האלה. איפה היינו? כן. בדרך כלל אנחנו יכולים לראות, גם על פי המחקים, שיש יותר הזדמנויות של אמנים עם אמות. מה לעשות? פה זה היה הסוציאליזם, שלא זה מילים ארוכות. טוב, יאללה. ביי.